שלום, שמי שי ברקוביץ', מוזיקאי, בן 28, סקסופוניסט, יוצר. במקור מהרצליה למדתי בתיכון הראשונים, אחר כך בתיכון היובל. היום אני מרמת השרון, מופיע, מנגן, כותב, עושה, ואתם עושים על הישראלי. כשהייתי בן 10, כיתה ד', בית ספר שזר בהרצליה, הביאו תוכנית של בית ספר מנגן כזה, אז אני התעניינתי בסקסופון, ועד היום אני משלם את המחיר. למה העיפו אותי מהתיכון? תכל'ס הייתי תלמיד די בעייתי, כאילו, אני לא זה. ואז היה איזה מסע, איך זה קראו לזה? מסע בראשית? ולא זוכר מה היה שם, היה איזה קטע. והצקנו לו בלילה, לאחד הילדים שם בלילה, לא הצקות יותר מדי, כאילו, סתם שטויות כזה, שמתי על עצמי תפילין וטלית, ושיחקתי אותה שאני מחשף אותו, ומישהו נתן לו בעיטות כזה מתחת למזרן כזה, שזה יקפוץ, והוא ממש התבאס עלינו, והבית ספר כבר היה מלא עליי עד זה וכזה, יאללה, העיפו אותי. זה היה הסיבה, זה היה סיבה די שטותית. ההשפעה הכי גדולה שהייתה לי בחיים, וזה עד היום זה כזה, זה עניין, זה פטר ורטהיימר, זיכרונו לברכה, שהוא נפטר לפני שנתיים, אני חושב שזה היה. יש פה גם תמונה שלו ששמתי. זה היה המורה שלי, כאילו, באמת, בתקופה שלכם, זה היה... הייתי מבריז מבית ספר וזה כדי ללכת לשבת איתו, והוא באמת לימד אותי הכל, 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 וזה היה ההשפעה הכי גדולה שלי, כאילו, במוזיקה, בהכל. ניגן פה בארץ עם כל מי שאתם רוצים, אריק איינשטיין, הכל עובר חביבי, דני ליטני, גידי גוב, כאילו, זה סאונד, כאילו, שממש השפיע עליי. ואני תמיד חיפשתי איזה דמות ללכת אחריה, לקחת ממנה השראה. אז לא זכור לי משהו ספציפי, אבל אני זוכר שזה היה כזה סוג של... פשוט תפסתי ממנו, אוקיי, זה מודל כאילו למוזיקה, מודל לאישיות, ופשוט אני הולך אחריו. ולמדתי ממנו הרבה, כאילו, מוזיקה והחיים עצמם. כאילו, מעבר למוזיקה. מה הוא היה בשבילך? בתכלס מורה, כאילו בשבילי הוא היה, אני קורא לו בראש שלי, זה מתי שהוא נפטר זה היה כאילו איבדתי את אבא שלי. אני יושב, אני זוכר הייתי באיזה בידוד בבית, וישבתי על איזה פסנתר כזה שחבר השאיל לי כזה, פסנתר חשמלי, כי הייתי בבידוד, הייתי חייב איזה משהו שאני נגן עליו. והיה לי כזה מנגינה, ואני כזה קם, ויש לי את המנגינה. ובאותה תקופה הכרתי איזה מישהי, וכאילו משהו לא היה פתור שם בכל הקשר הזה ביני לבינה. היא הייתה מאוד, ביחס אליי מאוד צעירה, זה היה כאילו פערים גדולים מדי. וכאילו מי שיקשיב לשיר, אז אפשר לשים לב שם שזה בעצם, זה מה שאני כל הזמן מתעסק בו בשיר. מה שאני שמח זה שהקורונה הצליחה להביא אותי למקום של יש לך זמן ליצור, אז יאללה, תיצור. אז יצרתי שיר. אני גאה בשיר הזה, אני אוהב את השיר הזה. זה היה הפעם הראשונה ששרתי. שזה גם היה קטע, כי אני זוכר שאמרתי לעצמי, אני לא זמר. זה היה כזה, ללכת עם עצמי מכות של... למה אתה עושה את זה בכלל? אתה בכלל סקסופוניסט. איך אנשים יוכלו את זה שאתה פתאום שר שיר, אתה כאילו כל כך הרבה שנים אתה סקסופוניסט, פתאום אתה תשיר שיר?
פתאום שרתי שיר, ודווקא קיבלתי תגובות ממש יפות, שזה מאוד יפה, זה מאוד אותנטי, זה מאוד נוסטלגי. וזהו. יש לי רעיון לעשות פרויקט כזה, שכזה אוסף את כל הרעיונות שלי, אם זה מיקה, אם זה הדברים האלקטרוניים, אם זה עוד דברים שכתבתי, ולהרים כזה איזה מופע כזה, שכזה מי שיתעניין לגביי, יוכל לבוא וכזה, לראות, בוא'נה, הוא עשה את זה, כזה. אז זה שי וחברים. כיצד ניתן לראות שאת גדלה יפה? כיצד ניתן לראות שהמלחמה הבאה לא תיקח אותך רחוק?